בפירות ההדר ישנם סוגים של חרקים חיצוניים שזה קנימות מגן, וישנם חרקים פנימיים שזה הטלה של זבוב הפירות שהוא מטיל ביצים, ומזה יוצאים רימות שהן חודרות לתוך הפרי. אנחנו נראה שיש הבדל בין פירות שגדלים בתוך חצר שהם לא מטופלים, אנחנו נראה את הכמות של הקנימות, ופירות שמטופלים על ידי ריסוסים בפרדסים. יש גם עוד הבדל של פירות שזה בסוף עונה, שאז יש יותר רימות. כרגע אנחנו נראה את קנימות המגן שנמצאות בעץ שלא טופל בחצר רגילה. רואים את הכמות של קנימות המגן. שימו לב על הלימון כמה קנימות. אראה לכם עכשיו את זבוב, את ההטלה של זבוב הפירות. אנחנו רואים את החור שהוא עשה, הוא מטיל ביצים בתוכו, מהביצים בוקים רימות שהן חודרות לתוך הפרי. כאן אנחנו רואים שעדיין הרימות לא חדרו לפרי, רואים את זה בקליפה חיצונית, לא רואים חורים. עכשיו אני אעבור ויראה לכם ביצים בתוך הקנימות מגן שהפכתי אותם, שהורדתי אותם על השולחן. פה אנחנו נראה ביצים בהגדלה, ואחר כך אני אשתדל להראות לכם גם כן קנימות הולכות וקנימות בתחילת ההתפתחות שלהם על הפרי הדר. שימו לב במרכז את כל הביצים מרוכזות, וגם כן פה בלמעלה רואים עכשיו במרכז שני ביצים. תראו פה עכשיו במרכז רואים את כל הביצים. עכשיו אני אחפש לראות קנימת מגן בתזוזה. במרכז אתם רואים קנימת מגן שהיא תפסה מקום בפרי ומתחילה לבנות את המגן מעליה. נחפש עכשיו קנימה הולכת. כאן אנחנו רואים את הקנימת מגן איך שהיא הולכת על הקנימות. מה שראינו זה קנימת מגן, ראינו את הקנימה עצמה איך שהיא הולכת, ראינו את ההתפתחות שבה. קנימת המגן היא בגודל 0.3 מילימטר עד ל-1 מילימטר, והמגן שלה מגיע עד ל-3 מילימטר. חרק מאוד קטן נמצא בכל הפירות הקנימת מגן, לכן חייבים לשפשף היטב ולראות שאין שום קנימת מגן על פרי האדר.